טוב לכם. עברנו מכיכר הבימה לכיכר רבין. אנחנו נמצאים פה במתחם החיסונים של קופת חולים מאוחדת. ערב טוב לרן רזניק, הפרשן הבריאות של ישראל היום. אהלן, ערב טוב. שילבת השידור. ערב טוב לדורית גולדמן, מנהלת המחוז של קופת חולים מאוחדת. רק את המיקרופון טיפה. רק פה. כן, לצערנו רק. אנשים פחות, הצעירים פחות באים. אנשים שמגיעים עדיין זה כאלה שבאים לקבל חיסון שני בעיקר, אני אגיד. אולי ביחס של שני שליש שליש. כן. כן, שני שליש עדיין זה אנשים שקיבלו חיסון ראשון ובאים לחיסון שני, והשליש זה כאלה שבאים עדיין באים להתחסן. אבל זה לא בזרם ובכמויות שציפינו שזה יהיה. האם זה עלול לגרום למצב שיזרקו חיסונים? כי יש להם תפוקה מסוימת. אנחנו מזמינים, אנחנו דואגים להזמין חיסונים לפי הכמות של הזימוני תורים שלנו, ומוסיפים עוד טיפה. כך שאנחנו משתדלים להגיע למצב שלא צריך לזרוק חיסונים. לפעמים זה יכול לקרות, אבל זה לא הנפוץ. חברים, אני לא יודע אם אתם רואים מאחורה, יש פה מספר דל של אנשים, אולי 10, נגיד. בחוץ אין תור. אין תור, רן רזניק. אין תור בכלל. אין תור בכלל. כמה אני צריך להיות מודאג מאחד עד סטיב ג'ובס? כשסטיב ג'ובס מודאג, כן? אז על כמעט סטיב ג'ובס, אני אסביר, וזה בכלל לא רק עניין של מאוחדת כמובן. יש מתחם פה מקביל של מקבי, ובכלל יש נתונים מכל ארבעת קופות החולים, והרבה פחות ישראלים באים להתחסן. אני מדבר כרגע על המנה הראשונה, לא על מי שמגיע להשלים את המנה השנייה. רואים את זה בכל הימים האחרונים, אחוזים נמוכים של הגעות. היית מצפה, הרי רוב מדינות העולם עוד לא התחילו לחסן את הגילאים האלה בכלל, הצעירים, והיית מצפה פה לתור, היית מצפה להתנפלות, היית מצפה שיהיו פה מכות, אני לא יודע, לתור. כלום. וזה לא רק פה, עוד פעם, זה לא שאלה של מאוחדת, זה בארבעת הקופות. אתה צריך להיות מודאג, כי זאת הדרך הראשית לצאת, אתה יודע, אני לא אוהב את הכינוי לצאת מהמגפה, כי איתנו לא עוד להרבה זמן, אבל להתמודד איתה טוב עם הקורונה. אבל השאלה למה, רן, ותסתובב טיפה גם למצלמה, אמרו לי בעדינות להגיד לך, ואני עושה זה בעדינות אופיינית לי. עושה את זה בעדינות אופיינית לך, כן. רן, אבל מה קרה? יש פה נס. במדינות אחרות בעולם נאבקים על זה. נכון. מה, השמועות, הקונספירציות, פוליטיקה אולי? מה קורה פה? לא, לפני פוליטיקה, אני חושב שזה עניין אחד מרכזי. אני כבר עובר למה שצריך לעשות. הסברה, הסברה, הסברה. כי חלק גדול, ריקלין, חלק גדול ממי שלא מתחסן, הוא לא מתנגד עיקש לחיסון. חלק גדול ממי שלא מתחסן, בעיקר בגילאים הצעירים, הם אנשים שאני קורא להם שענני חיסון, מאססי חיסון. דורית, הם לא אולי כאלה שזה אידיאולוגית הם לא מתחסנים. אולי הסיפור הוא, אנשים שומעים פתאום שיש את המוטציה הבריטית, שהיא יותר מהירה וכנראה גם יותר אלימה ממה שחשבנו. ושואים על המוטציה הדרום אפריקאית, ויש עכשיו פתאום מוטציה צ'כית, נדמה לי. אז חלק מהאנשים אומר, ותירגע, אני לא מעודד אנשים לא לבוא להתחסן, להפך. חלק מהאנשים אומר, רגע, אני לא יודע מה קורה פה, אז אני אמתין לראות, ואולי אני אקבל את המשופר שיחיל את הכל. אני לא חושבת שזה הסיפור. אז מה הסיפור? אני לא חושבת שזה הסיפור. קודם כל, אני יכולה להתחבר למה שרן רזניק אמר. אנחנו קוראים לזה תפיסת הסיכון. כן. אנשים צעירים, יש להם תפיסת סיכון פחות. המבוגרים ידעו שזו מחלה שהיא גם מסוכנת להם, גם יכולה להמית, אנחנו יודעים, ולכן בשיעורים מאוד מאוד גבוהים הגיעו. אני אתן לך דוגמה, במחוז שלי כמעט 80% מבוגרים בני 60 פלוס הגיעו להתחסן. שזה כן, נתון מצוין. שזה נתון מצוין. ביחידה, כל הזמן דיברו על המרותקי בית, אז נכון. אני אגלה לכם סוד, אנחנו טיפלנו במרותקי בית לפני שהתקשורת הגיעה כן. לזה. כן, וחיסנו עד כשהתחיל התקשורת לדבר זה, אנחנו כבר חיסנו למעלה מ-60% מאוכלוסיית מרותקי הבית. היום אני עומדת, אני מתקרבת ל-80% במחוז שלי מבחינת חיסונים, אבל עדיין אני אגיד לכם, מתוך 1,200 מרותקים שיש לי במחוז, 200 מסרבים. עכשיו, הם יודעים... אולי הפייק ניוז משפיע עליכם? משפיע על הכל. הפייק ניוז בהחלט משפיע, יש לו מקום. כן. אבל גם יש, אני חושבת, מסרים לא אחידים. הצעירים מטעמי. מושפעים... הצעירים מושפעים מהפייסבוק, מהרשתות, וברשתות מסתובבים כל מיני דברים, וכל אחד בסוף בוחר למי להאמין. זה כמו, בוחרים למי להאמין. ואני חושבת שההסברה הוא נושא מאוד קריטי, במיוחד בשכבת הגיל הזאת, ובמיוחד שאנחנו רואים מה הזן הבריטי עושה לצעירים. נכון. זה כבר לא רק מחלה של מבוגרים. הוא מתחיל לעשות שמות בצעירים, הזן הבריטי. וצריך חלק גודל והולך מהאשפוזים,
האשפוזים הקשים... אתה לא מגזים קצת? לא, מפני שחלק גדול מהאשפוזים הקשים החדשים בבתי החולים הם של צעירים, והמספרים שלהם הולכים וגדלים. נכון שעדיין רוב החולים הקשים והקריטיים והמונשמים... דברתי באחוזים, כמה זה צעירים ולמה אתה מגדיר צעיר? צעיר מגיל 20. מגיל 20, כן, אוקיי. והיום, ואני אומר את זה, זה נתון לא רשמי, כ-20% מהחולים הקשים, המונשמים, הקריטיים, הם צעירים מתחת לגיל 40-45. 20%? כן, כן. 20% מונשמים, כן. צעירים. כן, קריטיים, כן, זה המון. זה המון. זה המון, זה לא היה קודם, זה בטח פי 10 או יותר מהגל השני וה, והראשון, ועכשיו זה קורה, אגב, זה עולמי, זה לא רק בישראל. זה מחלות רקע או אנשים בריאים לחלוטין? לא, לא, קודם כל כך, חלקם בריאים לחלוטין, וגם okay. אנשים עם מחלות רקע, וסליחה שאני אהיה בוטה רגע אם תרשה לי, גם להם כמובן, לא, אני לא אגיד את זה. גם לא, אנשים עם מחלות שאלה, רקע... ברור, לא, אנשים עם מחלות רקע, זה מחלות מטופלות שיוכלו לחיות עד 120. ברור. לא, אז לכן אני אומר את זה, ולכן המתמוטטות שלהם היא בגלל הקורונה, לא בגלל מחלות הרקע. יש איזו תחושה בקרב הצעירים, שאם אני בכושר גופני, אני רץ, אני הולך לים, אני גולש על הסאפ, או על הגלג'ן, לי זה לא יקרה. אז אני... זה לא יתפוס אותי. זו תפיסת הסיכון. כן. כן, ההרגשה שאני מוגן. ההרגשה שאני חזק, אני צעיר, אני בריא, מה זה עוד כמה ימים של חום ואני ארגיש לא טוב, והכל יהיה בסדר. עכשיו נכון. צריך להגיד כן. שתי נקודות בקשר למוטציות הקונספירציות. Okay. נקודה ראשונה, כל הקונספירציות הן כלליות. אין משהו פרטני שאומר, אם תיקחו חיסון, תגדל לכם עוד אצבע. כל מיני שמועות וסיפורים, איך היו אומרים אצלנו בבית, בובי מאסס. נכון. זה נכון. אחד. סיפורי סבתא, נכון. סיפור, נכון. הדבר השני, מאוד מעניין, מתברר לפי מחקר גם ישראלי-אמריקאי, ועוד מחקרים שיוצא לי לקרוא מדי פעם. החיסונים כנראה עמידים בפני המוטציה הדרום-אפריקאית. נכון. וגם נכון. בפני המוטציה הבריטית. נכון. וזה מגביר בי את השאלה וחוסר ההבנה. אנחנו בפני מגפה עולמית של פעם במאות שנים. רזניק, האנשים האלה השתגעו. למה המקום הזה לא מפוצץ? אז אני חושב שאנשים באמת השתגעו. אבל אתה יודע למה אני לא כזה מופתע? אני לא מופתע כי אני, למשל, אני ואחרים הרבה יותר ממני, מלווה גם מאבקים קודמים של ישראל להתחסן. לא בדרמה ובאימה של קורונה. למשל, חצבת. הייתה פה לפני שנתיים מגפת חצבת, והיו הורים רבים שלא חיסנו את הילדים שלהם, כי הם חשבו שלי זה לא יקרה, ובסופו של דבר שתי תינוקות מתו בישראל מחצבת, והם לא היו מחוסנים. עכשיו, זה לא בכמויות של קורונה, זה לא דומה לקורונה, אבל זה היה אולי הפרומו לקורונה, ושאנשים שבועים, גם בפייק ניוז, חלקם גם הולכים שולל אחרי רבנים, אגב, רבנים לדעתי, בהקשר הזה, בשוליים של השוליים, של הרבנים. נדמה לי שזה רב, אבל אם אתה אומר על רב, אני רוצה לדבר איתך על תקשורת. קדימה. התקשורת שמזמינה תקשורת. בין אנשים כמו יורם לס. כמו ועוד, אותו רב, כמו אותו, אותו רב. אותו רב, תקשורת שמעודדת את הפייק ניוז הזה, שהיא מעוררת ספקות, במקום לקרוא לאנשים להתחסן. חבר'ה, אנחנו בעולם מדעי, אנחנו בעולם מתקדם. יכול להיות לי חילוקי דעות איתכם כאיש מאמין, אני טוען שהמדע יודע להסביר אדוק מה היה, יודע לתת לנו פתרונות מקומיים. בעיניי לפחות, המדע לא פתר את סוד הקיום. אבל אנחנו יכולים אפילו להסכים איתך. אבל רפואה, תרופות, רופאים. חברים, האנשים האלה למדו, עשו פה, זה מעשה ניסים ממש. נכון. מעשה ניסים ממש. במקום שהתקשורת וגם אישי ציבור, זה אמור להיות מעל הפוליטיקה, או שאני טועה. אתה לא טועה בכלל, אז קודם כל, אם מדברים מעל הפוליטיקה, אז אני אשאל אותך, וזה בעצם כמעט שאלה רטורית, אנחנו עכשיו בתקופת בחירות, את מי שמעת מראשי המפלגות המתמודדים, הנושאים עיניהם להיות ראשי ממשלה, שקורא להתחסן? אף אחד. תראו, אגב, גם משמאל וגם האחרים מימין וגם משמאל. אני לא רוצה להכניס אותה לדיון פוליטי, אז תעשה את זה איתך. תשמע, אלא אם כן אני רוצה להתערב, לא אכפת לי, אני אשמח. תשמע, נוצר פה מצב שהחיסונים מזוהים עם נתניהו. נכון. ואם החיסונים מצליחים, נתניהו מצליח. כלומר, אם החיסונים נכשלים, נתניהו נכשל. ואני יותר מחושד, רזניק, שיותר ויותר okay. אנשים, לפחות עד תקופת הבחירות, גם אם זה עולה בחיי אדם, ואני יודע שאני אומר משהו חמור, אבל... או לא הולכים להתחסן כדי לפגוע בנתניהו. לא רק לא הולכים... אני לא קוראים להתחסן... הם חלק מכל הקונספירציות. מנהיגי מפלגה, יאיר לפיד, למה הוא לא קורא ללכת להתחסן? אתה יודע מה? גם גדעון סער וגם בנט צייץ באיזה מקום. נכון. אבל למה אתם לא אומרים? מכל הקשת.
לא, ליברמן, תגיד, למה אתם לא אומרים, לכו להתחסן? ליברמן, מה, בכלל היה הרבה יותר מסובך. הנגיף הוא ביד יהודה ושומרון או לא? ליברמן התחיל הרבה יותר מסובך. לא, ליברמן התחיל כמעט בלא להתחסן, ואחר כך הוא אמר, סיפר על עצמו שהוא התחסן. הייתה הכחשה של הקורונה עצמה. נכון, נכון. תגידי, אתם כקופת חולים, עושים משהו כדי לנסות להביא אנשים? אני יכולה להגיד לך, הרי אתה דיברת על פוליטיקה, אני לא נכנסת לפוליטיקה. כן, ברור. אבל זאת תקופה שבאים אלינו מכל קצות הקשת הפוליטית. באים אלינו שרים, באים אלינו חברי כנסת, באים אלינו אנשים מובילים. הביקור השנתי, מה שנקרא. גם היום ביקר אצלנו גבי אשכנזי בטייבה. אוקיי. כן, היה ביקור של גבי אשכנזי בטייבה. הוא בא לבקר, לראות את הקורונה, הוא עדיין יושב בישיבות. ואני חייבת להגיד לך, הוא קרא מעל כל במה, הוא קרא גם לאוכלוסייה הערבית וגם לשאר האוכלוסייה להתחסן. אני יכולה להגיד לך שבנט קרא להתחסן. אלה שביקרו אותי, אני לא מדברת על אחרים. לא, אבל אני אגיד לך למה ריקלין אולי מתכוון ברשותך. כל אותם פוליטיקאים, אני אגיד, ריקלין, גם מימין וגם משמאל, כשלמשל הם מתראיינים בערוצי התקשורת, ומעלים ביקורת על הממשלה בקשר לקורונה לצורך העניין, כמעט אף אחד מהם, כמעט אף אחד מהם, כמסר מרכזי וכמסר בכלל, לא קורא להתחסן. ואם הזכרת שגבי אשכנזי יהיה בטייבה, אז אני אגיד, ואני עוד פעם לא מדבר על מאוחדת ספציפית, שיש בעיה קשה, קשה, משמעותית, גם באוכלוסיות מבוגרות. אתה יודע מה, אני רוצה לשאול אותה לסיום את זה. רק אני אגיד, בקרב ערבים וחרדים. דורית, תגידי לי, חרדים, ערבים, האוכלוסיות, לא יודע, נקרא להם מוחלשות, האוכלוסיות היותר מובהקות, מה אחוז ההתחסנות שם? אז באוכלוסייה החרדית אני חייבת להגיד שהמבוגרים, לפחות אצלי במחוז, זה לא כמו באוכלוסייה הכללית. באוכלוסייה הכללית יש לי מקומות שאני עומדת על כמעט 90% ולפעמים יותר, בערים חזקות. באוכלוסייה הערבית זה לא ככה, אני עומדת על סביבות 25%, 30%. כלומר, האחוז באוכלוסייה הערבית הוא הכי נמוך. הוא הכי נמוך. באוכלוסייה הערבית. למה? מה? בכל הערבות. יש סיבה שלהם, גם הם משתמשים ברשתות שלהם, גם הם שומעים את מה שהרחוב אומר, גם הם לא מאמינים, אומרים יגדל, אני שומעת היום מה שהם מספרים לי, יש כאלה שאומרים יגדל לי זה, אני מחכה חודש לראות מה יקרה לאחרים, אולי איזה תופעות יבואו אחר כך, מה יקרה, הם לא ממהרים, הם לא ממהרים, ושם אנחנו עושים עבודה מאוד ממוקדת, אנחנו מתקשרים, נותנים לרופאים שלהם להתקשר אחד אחד, לאל שמקבוצות הסיכון להגיד להם בואו. אז יש מקומות שזה יותר ויש מקומות שזה פחות, אבל בקרב האוכלוסייה הכללית, אצל המבוגרים קצת יותר, אצלם, בקרב החרדים דרך אגב, האוכלוסייה המבוגרת יחסית מגיעה. תגידי, כי אולי יותר מגיעה מקודם, כי בהתחלה היא לא הגיעה מספיק. נכון, נכון, אבל הם מגיעים, אני אגיד לך, זה לא 80% כמו, או 90% כמו באוכלוסייה הכללית, אבל הם מגיעים ל-60-70% לפעמים, תלוי באיזה ערים ובאיזה מקומות. תגידי, כי ישראלית, את גאה במערכת הבריאות שאת עובדת בה עכשיו, במבצע הזה של החיסונים? מה את רואה? את החצי כוס מלאה? מה את רואה? קודם כל, אני מאוד גאה במערכת הבריאות שאני עובדת בה. אני גדלתי במערכת הבריאות, במקצוע שלי אני אחות. במקצועי אני אחות, והיום אני מנהלת מחוז, ואני כל השנים, כן, הייתי אחות ראשית של שתי קופות חולים במדינת ישראל, ואני יכולה להגיד לך שכאחות אני שנים, מאז היותי אחות מן השורה, אני מלווה מבצעי חיסוני שפעת, את החצבת, את השאלת, כי בעולם מתלהבים, אני מנסה להבין את הפוליו, את המתח בין ההתלהבות העולמית מקופות חולים בישראל לבין זה שאנחנו גדלים פה כישראלים ואנחנו נמצאים במיון, ובעיניי המיונים בישראל הם חרפה. בן אדם שמגיע למיון לא צריך ב-120 ככה לחכות במיונים. אני לא הייתי מגדיר אותם חרפה, אבל אתה לא מכיר חרפה? לא הייתי מגדיר אותם חרפה. לא, אני גם לא. אני יכולה להגיד לך, אני גרתי בקנדה שנתיים וחצי, אני אספר לך. גרתי בקנדה. אוקיי. בעלי עשה תת התמחות במחלות כליה בילדים. גרנו שנתיים וחצי בקנדה, אני חייבת להגיד לך, לכאורה מדינה עם מתוקנת מערבית, אני אומרת לך, קטסטרופה של מערכת. אנחנו, יש לנו את כל מה שיש לנו להתגורת במערכת הזאת, עם כל החולשות שלה שצריך לטפל בהם. אז מה, אנחנו קצת קוטרים. צריך לטפל בהם, כן. בעיקרן רזניק. ברור. קוטרים. דורית גולדמן. כן. מנהלת המחוז. נכון, נעים מאוד. הרבה זמן לא ראינו מישהו מנהל מחוז. תודה רבה, ושיהיה לכם בהצלחה במשימה החשובה שלכם. תודה. אנחנו יוצאים לפרסומות. ובואו להתחסן. כן, לכו להתחסן. שמעתם, תגידי את זה שוב. תגידי את זה שוב. ואני קוראת לכולם, ואני קוראה לכולם ללכת להתחסן. אנחנו פה מחכים לכם. תודה. אם היא אמרה, תודה, יפה מאוד. תודה. כמו מרכז קהילתי. ניצא לפרסומות דקה ותחזרו עלינו.
כמה חיסונים, רן, אנחנו חוזרנו לשידור. אהלן. ערב טוב לעורדין דן פורר. דוד. דוד פורר, לשבע בחיים בפרקליטות. ערב טוב. יש לי לפעמים סקלרוזה עונתית. יש פה טיפול רפואי צמוד, אם צריך. יפה, שמו גם מאוחדת בדיוק. כבר ביקשתי מהם, אתם עדים שביקשתי מהם דברים. אוקיי, קודם כל הרשמים שלך מאתמול, התשובה של ראש הממשלה לכתב האישום. לדעתי המסקנה העיקרית היא שצריך להבין, או אנשים מתחילים להפנים, שזה ריצת מרתון. אנחנו, זה כמו יש 42 קילומטר, אנחנו עדיין בתחילת הקילומטר הראשון. כל הסיפור הזה הולך להימשך 4 שנים, 3 שנים, 5 שנים. למה? כי זה המשך הזמן שלוקח תיק פלילי בסדר גודל כזה בבית משפט, בדרך העסקים הרגילה. ולכן לא יהיה פה איזו הבקעה מהירה, לא לצד הזה ולא לצד הזה. זה משהו שצריך ללמוד לחיות איתו, כמו פצע מגרד ברגל בחמש שנים הבאות. תראה, יש תחושה שזה לא משחק הוגן, אם אתה נתת את העניין של כדורגל. יש פה צד אחד שלא יכול לחטוף גולים, זה הצד של הפרקליטות ובית המשפט ומערכת אכיפת החוק, לפחות לפי מה שאני מבין, כי גם כאשר היועץ המשפטי לממשלה עובר על חוק יסוד הממשלה, אז פרופסור קרמניצר, כמו שאמרת לפני שידור, כותב אישור בדיעבד, זה בסדר, והעגלה ממשיכה לנסוע. לעומת זה, אם יגלו משהו הכי קטן על ראש ממשלה, הו-הו, מה יהיה פה? אז זה לא משחק הגון. זה שיטת המשפט הישראלית. לטוב ולרע, זה לא ייחודי לתיק של ראש הממשלה. התפיסה היא שבתי המשפט מתייחסים בסלחנות לתקלות של התביעה. הם חושבים לחוק, אבל יש חוק יסוד הממשלה. ואני אגיד לך למה זה בעיניי מהותי. למה מהותי העניין של החתימה של מנדלבליט? על ההתחלת, על לפתוח את ה... על ההתחלת לפתוח את החקירה. כי אם יש חשד שנתניהו לקח שוחד, אז בודקים חשד לשוחד. אם יש חשד שהוא הטיב עם מקורב בשם X, אז בודקים את זה. כשיש רישיון לצייד כללי, לכו, תחפרו, תיקחו קלטות, תחקרו אנשים, תמצאו משהו, ואני אתן לזה אישור בדיעבד, זה פגם מהותי בשיטה. בעיניי אישור בדיעבד... כארכיאולוג אני אומר, זה לא כעורך דין. בעיניי אישור בדיעבד... אין אופציה כזאת לאישור בדיעבד. לא מתקבל על הדעת. לא מתקבל על הדעת. גם הפרקליטות, אני לא חושב שהיא טוענת את זה. היא לא מדברת על אישור בדיעבד. וצריך להסביר את העניין הזה של האישור של היועץ לפתיחה בחקירה. יש פה שני אלמנטים. אחד, זה לא נועד להגן רק על ראש הממשלה. זה נועד להגן עליך, עליך, על כל אזרחי ישראל. למה? אנחנו רואים מה ההשלכות של פתיחה בחקירה ושל הליך פלילי נגד ראש ממשלה. כל השנים האלה, כל אזרחי המדינה סובלים כתוצאה מזה, בלי קשר לתומכי נתניהו או מתנגדי נתניהו. ולכן הוא, לפני שיוצאים למהלך כזה, רוצים שיהיה מישהו יישב ובחרדת קודש יכתוב אני מאשר לפתוח בחקירה נגד ראש הממשלה, כי הנה תראו מה ההשלכות שזה גורר, גם בין אם הוא זכאי ובין אם הוא אשם. ובנוסף, הדבר השני, אנחנו רוצים שלפני שמתקבלת ההחלטה הזאת, שיהיה תהליך מושכל של קבלת החלטה אצל היועץ המשפטי לממשלה. הוא הרי לא עושה, הוא לא מחליט על לעבור מקומה א' לב' בלי לקבל שתי חוות דעת. זו שיטת העבודה בלשכה של היועץ. נו, ואז אני אומר לך שזה לא המצב, ואתה אומר לי, תשמע, אמרה... לא, זה לא מה שאני אומר. הפגם הוא פגם מהותי, לא פגם טכני. בעיניי החלק... האם פגם מהותי לא מחייב שקילה לסגירת התיק? אפילו תביא צימוקי, מידיעות אחרונות, לא ערוץ 20, לא גלי ישראל, כותבת תביעה רשלנית, תביעה יהירה. זה לא, אתה יודע מה, לא בא מהימין, בסדר, ימין, שמאל. זה ברור שהם פה, וזה ראש ממשלה. אתה יודע מה הגאונות? זה ראש ממשלה. אתה יודע מה הגאונות של השמאל? מה הם הצליחו לעשות בצורה גאונית? הם הצליחו להפוך את הדיון בנושאים המשפטיים לדיון פוליטי. כבר אי אפשר לעשות דיון בשאלה המשפטית. אי אפשר לנתק את זה כבר. אי אפשר. אתה אומר, זו שאלה משפטית מרתקת, מעניינת. היה צריך לעשות על זה קורס באוניברסיטה, אבל אי אפשר בכלל לדון בזה. כי אם דעתך המשפטית היא שצריך אישור מראש ואחרי שיקול דעת, אולי גם בכתב, סימן שאתה ביביסט. אם אתה אנטי-ביבי, אז אתה בא, איזה אישור שייתן בדיעבד, מה זה חשוב? ככה אתה יוצא חוסר ענייניות. הצליחו להפוך את הדיון המשפטי לדיון פוליטי. ככה הם גם בודקים ומבדים שאף אחד מהחבורה שלהם... לא מתנתק. לא מתנתק. ולא מביע דעה נגדית עם ביקורת על הפרקליטות. כי הוא יודע היטב מה יקרה אם הוא יעז לומר את מה שרבים בשמאל לוחשים לי בשקט. אומרים לי, תשמע... אתה אומר, אני לא פוחד לומר. אז כל הכבוד לך, יפה מאוד. תגיד לי, בוא נמשיך הלאה. יש את העניין של לשמוע, כבר להתחיל לשמוע טיעונים, את השימוע... את העדים. את העדים לפני הבחירות. לא, לא, זה גם, אתה יודע, אני שומע כתבי משפט, כשכתבי משפט... רגע, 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 חברים, אתה לא תדבר לא יפה לפרשנים משפטיים,
במיוחד לפרשן מסע. עוד לא שמעת מה אמרתי. יש גבול, לא משנה. לא, שכתב משפט. זו בדיחה שכולם מבינים, אתה לא הבנת. ברוך קרא הסביר לאבישי בן חיים שהוא פרשן משפטי. פרשן משפטי. אז כשיש ארבע פעמים. הוא אמר את זה לפחות ארבע פעמים. כשיש פרשן משפטי שאומר שמשלב התשובה לכתב האישום ועד תחילת ההוכחות עוברים שבועיים, זה פשוט לא נכון. הסטנדרט בתיקים הוא ככה, בית המשפט צריך לקבל החלטה שיסתיים השלב המקדמי. נכון להיום או נכון לאתמול, בית המשפט בכלל לא קיבל את ההחלטה הזאת, בכלל עוד לא דנים בלקבוע מועד להוכחות, כי עוד לא עברת מהפרוסדור לטרקלין. בדיוק, אתה עוד במבואה. אחרי זה, אחרי שיגמר השלב המקדמי, אז בית המשפט קובע מועדי הוכחות. פרק הזמן מתשובה לכתב האישום עד מועד ההוכחות, כעניין שבשגרה, בכל תיק, לא... חודשיים, שלושה, לא? אפילו לפחות, יותר, הרבה. אפילו יותר. אילו זה היה תיק רגיל, אני הייתי כזה בדילמה, הייתי אומר, הוכחות יתחילו ביוני, או אחרי... אחרי הפגרת קיץ. בדיוק, אחרי הפגרת קיץ. אז מי רץ לכן פה? לכן כל... אז מי היה... מנסים להריץ את בית המשפט? לדעתי היה קמפיין פוליטי של לשדר שצריך להתחיל את ההוכחות עכשיו, ואם זה לא מתחיל עכשיו, אז זה סימן שיש התערבות פוליטית בהחלטות של בית המשפט, בדיוק הפוך. וככה מייצים, הם עושים התערבות פוליטית. אני לא חושב שבית המשפט זה מעניין אותו, כי על כל דעה שאומרת, אתה סומך על בית המשפט? בעיניים עצומות. אמיתי אתה סומך על בית המשפט? בית, אנחנו לא יכולים... חברים, אם עין אחת פתוחה לך, עזוב, הוא לא נראה לי פרייר. חברים, גילינו תגלית. נו? גילינו בן אדם שסומך על בית המשפט. אני רוצה לך שאני שימון ריקלין, מספר אישי 349-6-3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 -
כמו שאתה נראה, וכמו שאני נראה, ניכנס לבית המשפט, אין לי סיכוי מולך. מה פתאום? על מה אתה מדבר? בחייך. למה אני מרגיש ככה? אז אולי זה בעיה בהרגשה, סליחה, זה לא קשור, אני סומך... אתה מבין שיש עוד מיליון כמוני מרגישים? יכול להיות, אני סומך על בית המשפט בעיניים עצומות, גם על ההרכב של ראש הממשלה, עיניים עצומות לרווחה. וגם על כל השופטים. אני חייב לסיים, חנן אמירוב, תגיד לי, טיפ אחד לעורכי דין של ראש הממשלה, מה אתה היית משנה עושה? או מוסיף או גורר. אני חושב שיש לו ייצוג מצוין. גם בועז בן צור עורך דין מצוין, וגם עמית חדד עורך דין מצוין, וגם הצוותים שלהם מצוינים. ויש לראש הממשלה הגנה מצוינת. אני לא יכול איתו. אי אפשר עליו. אי אפשר עליו. עורך דין דוד פורר. הפעם אמרתי נכון. ערב טוב ותודה רבה לך. ועכשיו נכניס את חנן למיון, אנחנו נעשה את זה בשידור חי, כי אנחנו נמצאים פה בתוך מרכז החיסונים. ואגב, תוך כדי שמתחלפים אני אגיד לכם, שאומרים שאצל מכבי כן יש יותר אנשים שמתחסנים. אני לא ספרתי. אתה לא ספרת, אוקיי. ערב טוב חנן המיור. ערב טוב. אין אמר לנו מישהו את זה. מה שלומך? מה לבשר גם? על מה נדבר? על מי שאמור היה להיות פרשן משפטי, פרשן משפטי, פרשן משפטי, פרשן משפטי. אבל בדיוק כמו שעורך דין פורר אמר, או מה שרן אמר, אתה כבר לא יכול להיות פרשן. אתה חייב להיות באחת הקבוצות. אתה יודע מה צייצתי עכשיו? זה חייב לכבד, לחייב אותך. אני רוצה לספר לך מה צייצתי, לפני שנעשה את הקטע שלך, בסדר? תראה, אני באמת חושב על זה הרבה. בואו נקרא, הוא אדם עם כיפה, אני רוצה להגיד משהו, לנסות קצת לעומק. הוא אדם מאמין. אבישי בן חיים בחור עם כיפה, והוא גם אדם מאמין. בואו נקרא ראה, בשנים האחרונות, את העובדות נעלמות, ואת האמת נעלמת. הסבירו לנו שאין אדם אובייקטיבי, וכל אחד יש לו את התצפית ונקודת המבט שלו, והאמת והעובדות נעלמו. פתאום מגיע אבישי בן חיים, ודווקא עליו הוא צועק, זה שקר, יש אמת. למה בעיניי? אני חושב שברוך יקרא, בניגוד למה, אני רוצה לתת לו גרייס. אני חושב שהוא אדם מאמין, וכאדם מאמין, יש לו אמת. והוא מעז ליצוק את העניין, את האמת שלו, רק על אבישי בן חיים שהוא דתי כמוהו, אבל הוא לא מעז לעשות את זה על החברים שלו, שהוא פוחד מהם. מה אתה אומר על ההסבר הזה? לא אהבת. לא קשור. בוא נראה את ההתפרצות, רגע, ותגיד. טוב שחתכתי אותך, כי אתה לא אהבת את זה. בוא נראה, בבקשה. בוא נראה את ההתפרצות. זה ראש ממשלה לשעבר בהרבה 25 שנה. כל הכבוד. הפכו אותו ליד מספר אחת של משטרת ישראל. הדברים שאתה אומר עכשיו זה לא דעה. זה שקר. חשוב לומר את הדברים. כשאתה בא ואתה אומר שהעלית מספר אחד, סימנה וקבעה אותו כיד מספר אחד, זה... רגע, רגע, סליחה. זה שקרים. זאת אומרת, זו לא דעה של פרשן טלוויזיה שיושב בפאנל. אני חשוב לי לומר, כי אני יושב לידך. חשוב לומר, רגע, חשוב לומר את האמת הזה, אבישי. יאללה, חנן, תן את ההסבר שלך. מה טוב? אתה נתת לו קרדיט מכיוון שאתה חושב שהוא אדם... אני חושב שמשהו התפוצץ בו, שהוא יודע שאין אמת, והוא יכל להגיד את זה לאבישי בן חיים, הוא לא יעז להגיד את זה לרביב דרוקר. זה מה?
נראה לי לעומק, כאילו. הוא לא יעז להגיד את זה לרביב דרוקר, בגלל שהוא, בתודעה שלו, הוא עבד של רביב דרוקר. אני מסכים איתך. אבל אני רוצה לתת לו את הקרדיט מכיוון אחר. בבקשה. ראיתי היום שרוגל אלפר מגבה אותו, ואורי מסגב מגבה אותו, ואני אומר שאם ברוך קרא שלפני שנים אחדות, היה מבין, היה יודע שהוא יקלה לליבו של ויכוח ציבורי גדול, ומי שייתן לו את השכפץ זה, זה, זה טיפוסים כמו אלפר ואורי מסגב, זה היה מבין שמשהו השתבש. אפילו היה מתבייש אולי קצת. בדיוק. עכשיו, אז איך זה קרה לו? לפי דעתי, כל העמדה הזאת שהוא ביטה באולפן בכזה חרון טהרני וצדקני וקדוש. מה שהתפוצץ בו? זה בכלל יבוא. יבוא מאמריקה. אופה, יבוא מאמריקה. הרי כמו שלפחות בעיניי הוא שפוט של האנשים שיש לו לעיתות מובנית לקבל מהם לטיפה על העורף, וזה כל החבר'ה שלו משם, מחדשות 13 ומהמיליה הרחב. אפשר לקרוא לזה ציונות דתית? ככה. יש להם חולשה לחופשי הקופת זכות, אבל זה בא לו, הוא יווה את זה מאמריקה. עכשיו, גם לאמריקה זה זר התרבות הזאת, של להגיד, אם אתה לא בדעתי, אזי אתה משקר. מאיפה זה בא? זה סובייטי. זה... לא, אז אמריקה או ברית המועצות? לא, אני אומר... אומר שאמריקה עשו יבוא מברית המועצות, ואנחנו עשינו יבוא אמריקאים של הבולשוויקים והמנשוויקים מרוסיה. אנחנו מרבים לדבר על כמה שהטרפת הרלב השחיתה פה את התקשורת הישראלית. הטרפת האנטי-טראמפית השחיתה את העיתונות האמריקנית, והם בנו את העניין הזה שאם אתה לא חושב כמוני, הרי אתה לא אומר אמת, אתה משקר בשלב הראשון, ובשלב הבא, מכיוון שאתה משקר, אז אנחנו נסתום לך את הפן, נחבר לך את המיקרופון, והוא בסך הכל הביא את זה, הוא היווה את זה משם, כי כמו שהוא שפוט... אתה שברוכי מצטער על מה שהיה איתו אתמול? לא יודע, לא בוחנת כליותיו ואת ליבו, בגלל ש... אתה יודע, כל אחד מאיתנו הוא שוחה בתוך השלולית של עצמו, ואני בטוח... כל אחד במסדרון שלו, כן. ואני בטוח שהוואטסאפ שלו מפוצץ מהודעות חזק ואמץ. אני בטוח. הוא מרגיש את עצמו מלך העולם עכשיו, על מה שהוא עשה. אבל אני לא קונה את זה. אבל יש לי שאלה, אני רוצה רגע לשאול, ודווקא לקחת את זה גם קצת, כי אתם יותר מדי מסכימים שניכם וביניכם, וגם בהמשך דווקא לדיון הקודם, ואני אומר את זה יותר בשביל לאתגר. מבחינת ברוכי או ברוך קרא, זה פייק ניוז, מה שאבישי אומר. זה פייק. הוא אמר לו, זה לא דעה, זה שקר. אני לא מבין. מותר להשמיע דעה? לא. אז מה? חובה להשמיע דעה. לא, אני לא עכשיו בא לייצג את ברוך קרא, אני רק אומר... לא, אני מנסה להבין. אני רק אומר, לפני שנגלוש... שמת לב, זה שקר ודעה. לפני שנלך לדוד זרים, ונגיד, הוא היווה את זה מארצות הברית, או מהסובייטים... אבל זה מה שהיה. מתי התחילו את הבדיקת עובדות? כשראו בארצות הברית, הטלוויזיה עושה בדיקת עובדות. נכון. לפני זה לא הייתה פה בדיקת עובדות. כן, אבל הוא מבחינתו, אבישי בן חיים. אגב, אני רוצה להגיד שאלות שקרים. אני רוצה... מה היית רוצה שיהיה את זה? רן, הוא חושב... שאנחנו... רן. הוא חושב שלמשל ברוך קרא... אבישי חושב. כן. נגיד. מה, הוא רוצה להגיד לו, אתה משקר? לא. זה דעה. אתה מבין את ההבדל בין דעה לדיווח עיתונאי? תעזוב מי אמר למי את זה. כשאנחנו מגיעים לפינה הצרה והמסוכנת הזאת, שאני קובע שמה שאתה אומר זה שקר, וחבל שאין לנו זמן, היינו דווקא נכנסים לדברים שאביב... אתה אומר על בדעה להבדיל מהמידע, להבדיל מידיעה. כן, הוא אומר זאת דעתי. כי כשאני אעמוד בשידור מול הרב שאומר, החיסונים הם מסוכנים, החיסונים יגרמו לכם שזנבי יגדל מהם, אז אתה אומר לי, תגיד לו אתה שקרן, אולי לא במילים האלה, אני שואל אותך רגע בשידור. תגיד לו? אני אפתיע אותך. לא לרב, לאדם. כן? תגיד לו אתה שקרן, אני שואל. אתה מבין את ההבדל בין עיתונאי לבין אדם? אני מבין הכל, אני מבין. זה לא נגמר, אתה מבין? אז אוקיי, אז אם מחר... אתם פשוט יותר מדי מסכימים אחד עם השני וזה... לא, אז... לא, אנחנו לא מסכימים. איתך אנחנו לא מסכימים, כי לדעתי... לא, אתה ואני אחד עם השני. אתם, שניכם. תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. מי שחופש הביטוי יקר לו, ואנחנו אנשים שאנחנו אזרחי דמוקרטיה ליברלית, וחופש הביטוי הוא ערך קדוש, אנחנו נאבד את האופי שלנו כדמוקרטים בלעדיו. אתה יודע מה אתה לא מבין? מי שחופש הביטוי... אתה חושב שהוא קדוש לשמאל. הוא חייב... בדיוק, זה מה שאני אומר. אתה טועה בזה. רן, הוא חייב לחוש רתיעה עזה מהעניין הזה שאני קובע שמה שאתה אומר זה שקר, כי אתה לא בדעתי. אתה אומר לא מה שאתה אומר. מה שאתה חושב. מה שאתה חושב. אני רוצה לשאול אותך שאלה. למה עושים בדיקת עובדות רק לאנשים מהימין? כי רק הם ניסו לעשות את זה כי רק הם משקרים. תודה רבה. ברצ' 13 אלגנט. זו הייתה תשובה מאוד טובה. חנן עמיור, תודה רבה לך. עכשיו אני הפכתי לאויב. טוב, מצוין. רק
תחשב על זה, אולי תהיה לך תשובה אחרי הפרסומות. טוב, אני חושב על זה בינתיים. דקה, ונחזור, אולי לרן רזק תהיה תשובה. תחשב על משהו. אני אומר לכם שלא, תחשב על משהו. דקה ותחזרו. חזרתם אלינו מרכז החיסונים של מאוחדת, כאן בכיכר רבין בתל אביב, ערב טוב, ואת גנית בן מרגי, האחות הראשית של המחוז. מרכז. אכן. הצלחתי, מדהים. את אחראית פה למתחם החיסונים, נכון? נכון, בין היתר. אוקיי, תספרי לי איך זה הולך פה. אנחנו נערכנו במלוא העוצמה למבצע החיסונים. נערכנו בכל המחוז ובעצם בכל הארץ כ-70 מתחמי חיסונים במאוחדת. ערוכים לאלפי חיסונים במתחם הספציפי הזה בתל אביב למשל, ערוכים לכ-2,000 חיסונים ביום. האם אנשים שקיבלו חיסון שני, ובפועל, האם אנשים שקיבלו חיסון שני, היה להם פה תסמינים חמורים, כי חלק מהקונספירציות והשמועות זה שקרו דברים מאוד קשים ולא מספרים את זה, כי רוצים שאנשים יבואו להתחסן. לא ראינו תסמינים קשים, ראינו תסמינים שגם תוארו בספרות, מקומיים, כאב ביד. אנחנו מדווחים על כל תופעת לוואי. אבל מעבר לכאבים לא היו אשפוזים רפואיים? לא היו אשפוזים. גם תופעות כלליות שהיו, טיפלנו במקום, והמחוסן השתחרר שמח וטוב לב. אנחנו רואים אחוז מאוד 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 נמוך של תופעות לוואי. ריקלין. דיברנו כאן לפני שעלינו לשידור על הפערים בהתחסנות בין האוכלוסייה הכללית לבין הערבית לבין החרדית, אפילו במחוז מרכז של מאוחדת, אבל זה משקף את המדינה, את ההבדלים. אז מה עושים כדי לשכנע חרדים, כדי לשכנע ערבים? וריקלין, הכוונה היא גם לאוכלוסייה המבוגרת, לא רק צעירים, גם הם לא כולם מתחסנים. נכון, באוכלוסייה המבוגרת יש יותר רענות גם באוכלוסייה הכללית וגם במגזרים שדיברת. אבל עדיין יש פער. אבל עדיין יש פער. כשהערבים הכי נמוכים, חרדים באמצע. והכללי למעלה. והכללית הכי גבוה. נכון, כן. נכון. מה אנחנו עושים? אנחנו כן. פונים באופן יזום ללקוחות שלנו. אנחנו פונים אליהם באמצעות הנציגים, באמצעות החיות, רופאים. אנחנו פונים למשפיעי דעה במגזרים. נגיד רבנים? נכון. אוקיי. למשפיע דעה בכל מגזר. אנחנו רואים מענות, אבל לא כמו שהיינו רוצים לראות. אנחנו בהחלט, אני קוראת לכלל הגילאים, לכלל המגזרים, להגיע ולהתחסן. בסך הכל, המגפה גבתה מאיתנו קורבנות רבים. ראש הממשלה אומר לפני מספר שעות, כשעתיים, נכון? כן. שכ-97% מאלה שהתחסנו, לא קרה להם כלום. לא, הוא אומר דומה, רק אני אדייק את זה רגע ברשותך, ש-97% מהישראלים שמתו מקורונה בחודש האחרון, יותר מ-1,500 ישראלים, לא היו מחוסנים. זאת אומרת, אני רוצה רגע להגיד את זה, כי זה שווה את כל השידור בשביל זה, שחיסון מונע מוות, מגן ממוות. ומחלות קשות. לפני שמדברים על הטבות למחוסנים, צריך אולי יותר להסביר בקרב אלה שלא מוכנים להתחסן, שהחיסון מונע את המוות שלהם או של יקיריהם, נגיד הצעירים שלא רוצים להתחסן, מגנים הרי גם על ההורים שלהם, כולל על ההורים המחוסנים. אתה יודע, ריקלין, גם אם ההורים שלך מחוסנים, זה אפילו יותר מזה, תן להמשיך, תן לעזור לך. אותם אנשים שפוחדים ממוטציות חדשות, ככל שיש יותר אנשים לא מחוסנים, יש יותר הזדמנות למוטציות להתפתח ולהתפשט. נכון. ככל שיש פחות אנשים, יש פחות מוטציות. ולכן יש פה עניין של ערבות הדדית, שכולם חייבים לבוא ולהתחסן, בבקשה. וגם כבר ראינו שהחיסון של פייזר, למשל, שזה החיסון שאנחנו מחסנים בארץ, בעיקר, כן יעיל נגד המוטציות הבריטית והדרום-אפריקנית. וגם, כמו שאמרת, החיסון מונע תחלואה, בהחלט, כבר בדקנו. ותמותה. ומונע תחלואה קשה ותמותה, וגם הוריד את ההדבקה, וראו כבר במחקרים. ספרי לנו סיפורים מפה, כאילו, איך זה הולך? הכל פה באמת שקט, סרט נע, הכל ברור? אל תסתכל עליי ככה, בתוך עמי אני חי. האם יש קטעים, מה שנקרא? קטעים? כן. או שהכל טוב, הכל פיקס. לא, ריקלין, אני חושב שהפחד הגדול של אנשים, אתה הורס לי, אתה הורס... אתה הורס כזה, מפמפם פה את הפחד מהחיסונים עוד פעם, אתה לא מתאפק. זה לא פחד מחיסונים, אני... אתה לא מתאפק. אני אספר לך את זה. אני אצר איתו, הנה אישך. אני רוצה לראות את הפן האנושי. ואתה טועה פה, רזניק. את הפן האנושי, קדימה, הפן האנושי. קצת סקרנות.
כן, יש ממש. קטעים כן. בעיקר טובים, כמו שאמרת. פה, הנה, אתה רואה? אנשים מגיעים, לא מחכים אפילו 5 דקות, 10 דקות, ממתינים כן לאחר החיסון, להשגחה רבשה, ויוצאים מרוצים. יש קטעים, לצערי, אנחנו, כמו שאתה יודע, במרכז תל אביב, והיו לנו קטעים של, למשל, קרוז שהגיע, וקרה לא להתחסן. מה עושים בכזה מצב? וזה מצער, וזה אנשים שיוצאים נגד... זה פרקטיקה עיתונאית. לא, זה עניין של זה שאתה מנסה לפמפה משהו. לא לפנה אתה לא מתאפק, אתה לא מתאפק. אתה טעית ואתה לא מודה שטעית. לא, אני מכן יודע בשידור. שאני יודע בשידור. זה אנשים שיוצאים נגד מבצע לאומי למען הבטיחות של כולנו, של כל עם ישראל. ומה עשינו? גם קראנו למשטרה. הוצאתי את המילים מהפה, מצוין. כן, כמובן. מצוין. ודיברנו עם האנשים, יצאנו החוץ על הלקוחות שלנו, דיברנו איתם. והאמת שאף אחד לא ברח. אף אחד לא ברח. כולם נשארו. כולם נשארו. זה לא גרם להם ללכת ולא להתחסן. ולחזור בהם. גנית, משפט אחרון. יש לי רק שאלה. בקצרה, כי אנחנו צריכים את... האם יש לכם משימה מול הצוותים עצמם? בבתי החולים, מאוחדת... בחוז מרכז היא לא עם בתי חולים, אבל בבתי החולים 20-30% מהצוותים הרפואיים והסיעודיים לא מתחסנים. האם יש לכם את זה גם בקופה עצמה? במשפט, כי אנחנו צריכים לצאת כן, מסומות? כן, כ-50% מהעובדים הם מחוסנים. ב-50% לא? שזה אחוז נמוך מדי. אל תשכח שגם העובדים שלנו באים מתוך עמנו, מתוך האוכלוסיות. עכשיו תגיד לי, מי הרס את כל הקמפיין שעשינו? השאלה שאני שאלתי... או שאתה שיילת, ועכשיו התברר ש-50% מהצוות לא התחסן. לא, ואני רוצה לדעת מה הם עושים עם זה. אתה לא מתאפק. אתה לא מתאפק. אני טוב. אתה גרוע. תודה רבה לך, דגנית בר מרגי. לא, הדבר המרכזי שהוא אוהב להגיד על עצמו שהוא... אני רואה פה משפט שאני צריכה להגיד, כן? אני רק רוצה לציין, אנחנו מדברים על אחוזים בכלל הצוותים, בכלל הסקטורים. לא לגבי החיות, את מתכוונת. אחוזים יותר גבוהים משמעותית בקרב החיות, בקרב רופאים. שזה הרבה יותר חשוב. ואנחנו מעודדים את כלל העובדים שלנו. גם מי קוראת לכם, תבואו להתחסן. דגנית בן מרגי, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. מרכז מאוחדת. תודה, אנחנו נצא לפרסומות במהלכם. אני אנזוף ברן רזניק, שמונע מכם לבוא להתחסן. דקה ואז אירועים ביטחוניים. אתם עלינו ארוכן מרכז החיסונים בכיכר רבין, לכו להתחסן, לכו להתחסן. תגיד גם אתה. לכו להתחסן. ערב טוב לקובי פינקלר, הפרשן הצבאי המצוין שלנו. מחוסן פעמיים. מחוסן פעמיים, שלושתנו מחוסנים פעמיים, ואנחנו מגישים מצוין, ואני שמח. החבר'ה הצעירים לא רוצים להתחסן. שיתחילו להזיז את עצמם כי הם משחקים עם החיים שלהם. בואו נעבור לביטחון, וערכת אמן השנתית שאומרת מה? אומרת 3 נקודות. למעשה, הערכת המצב שנערכת אחת לשנה, ראש אגף המודיעין בצה"ל הוא המעריך הלאומי. הוא כפוף ישירות לראש הממשלה, לא צריך לעשות דין וחשבון, ואומר 3 נקודות מרכזיות, ותכף אני אספר את הדברים גם ששמעתי שלא ממנו. נקודה ראשונה, מרגיעה יחסית, לא צפויה מלחמה בתקופה הקרובה, בתקופה הנראית לעין, ימי קרב יהיו גם יהיו, גם בלבנון וגם בעזה, והנקודה המרכזית שמסכנת את כולנו כמובן היא כל הזמן איראן. אז לאיראן, בניגוד מה ששר החוץ האמריקני דיבר על כך ודיברנו על כך שלנו, בלינקן דיבר לפני שבוע ושבועיים, תוך מספר שבועות, לא היה ולא נברא, גם הסברתי לך את זה. במקרה הטוב, אם הכל יעלך חלק, תהיה לאיראן פצצה גרעינית עם כל היכולות שלה תוך 2 שנים, אני יכול להעריך וכוח מעריכים כל ראשי הצבא, שזה פרק זמן של 4 שנים. נקודה זה מרכזית. זה לא הייתה את אותה ערכת אמן גם לפני זה שיהיה עוד 2 שנים? זה כל שנה, נכון, עוד 2 שנים. כי הם לא מתקדמים האיראנים. לא מתקדמים? לא. אוקיי. הם לא מתקדמים בגלל הפעולות של ישראל. אוקיי. לפני שנה, בדקתי לקראת השידור הזה, ב-10 בפברואר 2020, היו בסוריה 2,000 איראנים, שכל הזמן עבדו על כך שיהיו חמרים ללבנון, שיהיו טיולים מדויקים, 400. כל תקיפה שחיל האוויר, חידוש, אני יכול לספר לצופים של ערוץ 20, בפעם הראשונה, כל תקיפה של חיל האוויר באזור סוריה, דמשק, דמשק בינלאומי וכל מה שאנחנו שומעים עליו כל הזמן, בסופו של דבר היא גם כנגד מבנים, או סמוך למאוד למבנים, שבהם מתגוררות משפחות של איראנים, ואז הם מבינים ואומרים לעצמם, מה אנחנו עושים פה? בלילה הבא יפסיצו גם אותנו. היא אומרת לבעלה. ואז הם בוחרים. ואז הם בוחרים חזרה, 400 איראנים יישארו בכל איראן. תגידי, מה שווה לנו ערכת אמן, אם טייסים של חיל האוויר פוחדים להגיע לבסיס נבטים,
משנים את הכניסה לבסיס נבטים, ולא עוזר, ואז פורצים לבסיס נבטים, ויש שם, איך מישהו אמר לי, זה אולי השדה הכי חשוב היום של חיל האוויר, זה נכון? א', זה נכון, מטוסי F-35. מטוסי אדיר. למעלה מ-40 מטוסים כאלה, כל אחד מיליון, 100 מיליון. 100 מיליון דולר, לא 100 מיליון. נכנס שם פרחח בדואי. נכון. ואני אגיד לך, קובי פינקלר, שמי שלא עוצר אותם בצהלים, ולא עוצר את ההשתוללות שלהם בחוץ, יקבל אותם על הסיפון של המטוסים. ואני מסכים איתך לחלוטין, ואני צועק על זה כל הזמן, והצבא צועק על זה, והרמטכ"ל העניש כמה וכמה מפקדי ביסיסים, ואתמול לא ברור לי למה אותו שיגימל לא ירה בו. מה תשובת צה"ל? לא ברור לך? אני אגיד לך מה תשובת צה"ל, מזעזעת אותי. לשיגימל כל הכבוד שלא ירה בו. אתה אומר ככה, אני מסתכל על המצלמה ואומר, אמרתי היום לאנשי הצבא שמה, ושאולים לי מה, הוא בסך הכל פרחר בדואי. הוא לא היה מחבל, הוא בסך הכל משהו פלילי. ככה ענו לי בצבא, ואני מזדעזע. אתה מבין? אני מזדעזע, ואני כתב צבאי, פרשן צבאי, מה שאתה רוצה. עכשיו אתה לא מבין למה לא ירה. אם הוא היה יורה, אני מסתכל לך בעניין תורמך, שעכשיו הוא היה עצור. יכול להיות שהיה עצור. מישהו צריך לקטט... לא רק זה, אתמול בבוקר. ספר יותר עוד שני סיפורים. למה זה מעולה? למי אתה מספר לך? מה שאתה רוצה לאדון... רזניק. רזניק, כן. אתמול בבוקר גנבו 20,000 כדורים, 556, מבסיס שדה תימן. בסיס של גבעתי. היום אני מקבל צילום של רס"ר בגבעתי. עומד לי עם המצלמה, חבל שאי אפשר להראות אותו. רואים את זה. עומד לי עם המצלמה, נכון, עומד לי עם המצלמה. כאן הוא הולך, והוא אומר לי, 14 נגמשים, חתכו אותם. אומר לי מישהו בצהל, מה פתאום לא נכנסו, זה משהו פנימי. אמרתי לו, תסתכל בסרטון הזה, הוא מראה עקבות של אנשים שנכנסו. אותו רס"ר שרוצה לעזור לעם ישראל. מישהו משקר פה, מה אני יכול לעשות? מי המישהו הזה? יש מערכת שרוצה להגן על עצמה ולא עושה מספיק את הדברים, למרות שכוכבי יכול לצעוק מכאן ועד עולם, והוא צועק, אני אעניש אותם, ולפני חודש הוא צעק והעניש והכניס הכלת, 769. אולי הצבא זה מיקרוקוסמוס למה שקורה במדינה, והפצר, שאתה יודע שאנחנו מאוד אוהבים אותו, יותר חזק מהרמטכ"ל בעניינים האלה, והחיילים פוחדים, ומפחדים פוחדים, כי הפצר יבוא אליהם, ויגיד להם, אדוני, עכשיו לכלא. אני חושב שאתה מקציא, כי החייל הזה שיושב בשיגים שם, הוא לא חושב על הפצר. אני מקציא או שההשתוללות של הבדואים מקצינה? השתוללות של הבדואים, זה מדינת ישראל והמשטרה וכל גורמי העקיפה והחוק היו צריכים לעשות. זה שהמשטרה צריכה היום לקחת את האיכונים מהשבק ולפעול כדי למצוא בדואי אחד שפרץ הבסיס והצליח לברוע מהג הבסיס. אתם רואים לפעמים את הנינג'ה? כן. הוא קפץ מעל גדר של 4 מטרים. אולי עם טייל, אני לא יודע. עם טייל, מעל 4 מטרים, אותו בדואי פרחח כביכול. נינג'ה ישראל, לא, נינג'ה ישראל. אסור לשחק עם זה, אפשר לשאול אותך שאלה רכילותית? כן. כמה כוכבי כועס מ-1 עד 10 אחרי הביקורת שהשמיע ראש המוסד על הדברים שלו? הוא לא ממשיך הלאה, אני יכול להגיד לך דבר אחד. לא, כי הוא ממשיך הלאה, כי הוא יודע את הדברים האלה. לא מאשרים לו בתקופה הקרובה להרצות ולהיפגש בכל כנס. למי לא מאשרים? לכוכבי. מי לא מאשר? כנראה מי שממונה עליו. שר הביטחון. שר הביטחון הוא יודע את זמנו. שר הביטחון מתעסק בגלי צהל, שהוא מבטיח שתוך חודש הם ילכו הביתה. למה לא מרשים לו לדבר? הבאת פה סיפור. לא חושב שהבאתי פה סיפור. א', זה לפני בחירות, זה תמיד היה ככה. דבר שני, מבינים שיש דברים שהשתיקה יפה להם, ולכן לא רוצים להעלות אותם לרב גבוה יותר. אוקיי, חלק מהערכת אמ"ן זה ש... בוא נלך להערכת אמ"ן, והיא מאוד מעניינת. כן, אני רוצה לעבור לחיזבאללה, או שאתה רוצה... יש לי בהערכת אמ"ן כמה וכמה נקודות מעניינות. בבקשה. אבסורד. הוא ישמע אותי שנייה אחת, ואני אמשיך את המשפט. רוב המדינות, או כל המדינות שסובבות לנו, סובלות מעוני מחפיר. 70% אבטלה. 70% אנשים חיים מתחת לעוני בסוריה, בלבנון, ואני לא מדבר על המרחב הנוסף בעזה. ולמרות הכל, הגרעין פורח, ולמרות הכל בסוריה ממשיכים, ולמרות הכל, הכל נעשה שם, כי זה לא קשור אחד לשני. ככל, ומשפט מרכזי, שאני לומד אותו מהערכת המצב של אמ"ן. ככל שהעוני גדל. ככל שהמצב של המדינות מפותח יותר, כך הפער גדול יותר. ולכן... הפער בין מה למה? הפער בין הרצון שלהם לפעול בטובת טרור, לנושא טרור, לבין המציאות של האנשים שלהם. עוד נקודה אחרונה, קרל ורז, תדמור כבר על הקווים שם המתחממים. יש לך עוד נקודה להגיד של אמ"ן? נקודה, כן, מאוד משמעותית. טורקיה מאוד מתקרבת לישראל. בראשונה, ב10 שנים, נחת מטוס ישראלי אזרחי בטורקיה. טוב, זה לפתיחה של המדורה. תודה רבה לך, קובי פינקלר המצוין. ועכשיו, אנחנו עוברים לסיפור המרכזי. עם אראל סגל וארז תדמור. התותחים. התותחים. מה בישלתם לנו ערב? תודה רבה, רן רזניק. כן.
תותחר נברון. כן. נברוברובו. אליסטר מקלין. אליסטר. קודם כל נמסור דש חם לרן רזניק ותגדלו על מלאכתו הקדושה בעידוד חיסונים. תגיד לו את זה, כי זה חשוב. חייבים ללכת להתחסן. יש לך תשעת שלום, מהרל סגל וכל הכבוד לך על מלאכתך הקדושה. הוא אומר חבל שלא התחסנת, אבל שטויות. טוב, שימון. שימון שלי בפיטה. אני קשה לי להיפרד ממך, אבל אין ברירה, אני נפרד.